שלום רב לכם, עכשיו חצות ואנחנו עם עדכון החדשות. המשטרה וצהל נערכים לפנות מחר שתי משפחות שפלשו למבנה בשוק הסיטונאי בחברון. כ-1,000 שוטרים וחיילים התפרסו לפנות בוקר באזור השוק ובמעגלים נרחבים יותר לבצע ולהבטח את הפינוי. כתבנו משה נוסבאום מוסר שהערכה היא שעשרות צעירים ומתנחלים מן היישוב היהודי בחברון מתכוונים להגיע למבנה ולהקשות על הכוחות המפנים. כתבנו לענייני צבא רוני דניאל מדווח ש-12 החיילים טירוני גדוד דוחיפת שהודיעו כי יסרבו להחליף חיילים שנשלחו לפינוי נשפטו ערב לעונשים של בין 14 ל-28 ימים החבוש בפועל. בצהל אומרים שהפעם ננקטו יד קשה מול חיילים שנשמעו לקולות הרבנים. הורי כמה מן הסרבנים ליוו את הבנים בדרכם לחברון והפצירו בהם לסרב פקודה. תמצאו גימלים, אני לא יודע איך, תמצאו דרך איך לא להגיע לעימות הזה בין המצפון שלכם לבין מי שנתן את הפקודה הזאת. הבן שלי התגייס ביום שיקחו אותו לכאלה דברים, אני מוציאה את החתימה שלי, הוא יוצא מצהל. מועצת רשות שדות התעופה החלה בהליכי הדחה של מנכ״ל הרשות גבי אופיר, כך חשף הערב כתבנו אורן אהרוני. הסיבה שורה של אירועים בטיחותיים חמורים שהתרחשו בנתב"ג בתקופה האחרונה, הם גם התפרסמו בתקשורת, ביניהם גם תחקיר התוכנית בולדוזר כאן בערוץ 2. הליך ההדחה טעון שימוע אצל שר התחבורה מופז, מקורביו של גבי אופיר טוענים שמדובר בניסיון הדחה, בגלל שאופיר עוצר לטענתם ניסיונות להכניס מינויים פוליטיים לרשות. יותר ממיליארד שקלים יוזרמו בשלוש השנים הקרובות לסל התרופות, כך נקבע בהסכם בין משרדי הבריאות והאוצר. כתבנו לענייני בריאות יואב אבן מוסר שהמשמעות היא שתרופות רבות שעדיין לא הוכללו בסל התווספו לו. עוד נקבע בהסכם כי יאסר על קופות החולים להמשיך ולמכור את ביטוחי הבריאות המשודרגים שמבטיחים לחולים תרופות שאינן כלולות בסל, כיוון שיותר מ2 מיליון אזרחים במדינה לא יכולים לממן אותם. לא יכול להיות שהכסף הציבורי בצורה של תשלום לבית חולים זה או בית חולים אחר, בצורה של טופס 17, אשר אותו בית החולים הפרטי גובה כסף מקופות החולים, יממן ויזלוג לרפואה הפרטית. אבל כאשר מדברים ברפואה ציבורית, צריך ללכת לאופטימום ולמקסימום שוויון בין האזרחים. משלחת של ערביי ישראל נפגשה אתמול עם אבו מאזן ולחצה עליו לחזור לשותפות עם חמאס. המשלחת שבה השתתפו חבר הכנסת אברהים צרצור והשייח ראאד סלאח פעלה בניגוד להבנה שיש בין אולמרט לאבו מאזן, שלפיה כל התקדמות בתהליך המדיני מותנית בכך שאבו מאזן לא יחבור לחמאס, דבר שיביא לקריסת התהליך המדיני. כתבנו אודי סגל מוסר שהיום נועדו אבו מאזן ואולמרט ביריחו וסיכמו להרחיב את השיחות ביניהם בדרך להקמת מדינה פלסטינית. ועדת וינוגרד משנה שוב כיוון בקרב על זכותם של הנפגעים ממנה להתגונן. במכתב ששיגר יושב ראש הוועדה, השופט וינוגרד לפרקליטו של אמיר פרץ, עורך הדין בועז בן צור, נכתב כי הוועדה מגבשת רשימה של אישים שעשויים להיפגע מהדוח הסופי, וכי היא תודיע להם על כך ותאפשר להם זכות שימוע עוד לפני גיבוש הדוח הסופי. הוועדה עדיין מתנגדת שהנפגעים יוכלו לחקור עדים ולקבל את כל תמלילי העדויות, אולם בנושא זה צפויה הכרעה של בג"ץ. עוד צדקים מתגלים בתוך הפרקליטות בעקבות ההתנהלות בפרשת קצב. התובעת בתיק, עורכת הדין עירית באומהון, עזבה את אולם בגץ במהלך הדיון בעתירות נגד עסקת הטיעון, נמחה על היחס שהפגין נציג הפרקליטות למתלוננות. מאוחר יותר היא גם השמיעה על כך ביקורת בפגישה אצל היועץ המשפטי. כתבנו לענייני משפט גיא פלג חשף הערב שעורכת הדין באומהון גם התנגדה לאורך כל הדרך לסגירת התיק בעניינה של א' מבית הנשיא, המתלוננת שהחלה את הפרשה. הבעלים של חברת חפציבה, מרדכי יונה, הבטיח היום לרבים מן האנושים של החברה כי הוא יממש את נכסיו ויחזיר את חובותיהם, הנעמדים בכ1.5 מיליארד שקלים. יונה נפגש במשך כל היום עם אנושים ובהם רוכשי דירות, ספקים וקבלני משנה. כתבנו אילן לייזרוביץ' מוסר שמחר יציגו בכנסת כמה רוכשי דירות צ'קים שמסרו לחפציבה שנכתבו לפקודתו של המנכ״ל בועז יונה, שכבר הספיק לברוח לחול. מהבורסה של ניו יורק יוצאת הערב צפירת הרגעה לשוקי ההון בעולם. הדאו ג'ונס והנסדק סיימו את יום המסחר בעליות נאות. הישראליות נסחרו עם זאת במגמה מעורבת. גם הבורסה בתל אביב התאוששה היום וסיימה בעליות קלות. הבורסות באירופה הייתה היום מגמה מעורבת לעומת שוקי ההון במזרח, שם היו ירידות שערים. עכשיו להוגו צ'אבז שלא הכרתם. אנחנו ראינו כבר את נשיא ונצואלה מגדף ומלגלג על כל העולם, אבל אמש הוא הצליח להפתיע. הנה. Si Adelita se fuera con otro, la seguiría por tierra y por mar. כן, זהו נשיא ונצואלה שר סרנדה. ההופעה הקצרה ניתנה במהלך תוכניתו השבועית הלא פרזידנטה, שבמהלכה ערך צ'אבס משוררת מקסיקנית, כאשר לפתע ללא הודעה מוקדמת פצח הנשיא בשירה. כמו שאומרים, לא נגענו, ואנחנו נותנים לו דוז פועה.
Para ti, Elena. מזג האוויר, אמצע הקיץ, ללא שינוי בימים הקרובים. אלה החדשות שלנו. לילה טוב ושקט שיהיה לכם. להתראות.